בשנת 1948, מספר שבועות לאחר הקמת המדינה, בזמן מלחמת העצמאות, הגיעה ספינה בשם אלטלנה לחופי ישראל ובה 930 עולים, ציוד צבאי ורפואי רב. לאחר מלחמת העולם השנייה, החליטה ההנהגה של האצ"ל לא לעסוק בהעלאת מעפילים ולהשאיר את העבודה למוסד לעלייה ב', תוך הסכם על מכסת המעפילים מהתנועה הרוויזיוניסטית. בעקבות עסקו התנועה הרוויזיוניסטית בארצות הברית בתחילת 1947, נרכשה אונייה שנרשמה בשם אלטלנה למטרות העלאת לוחמים עם נשקם. לאחר הודעתו של בגין, מפקד האצ"ל, בדבר הגעת הספינה, התקיימה פגישה בין נציגי האצ"ל לבין משרד הביטחון. בפגישה זו עלו מספר חילוקי דעות. האצ"ל רצה שהספינה תעגון בתל אביב, בה תומכי אצ"ל רבים, אך הממשלה קבעה שהספינה תעגון בכפר ויתקין, וכך הוסכם בסופו של דבר. בגין דרש כ-20% מהנשק יועברו לגדוד הירושלמי. לכך הייתה הסכמה מצד בן גוריון, אך בנוסף הוא דרש שהשאר יועבר לצה"ל עם קדימות ליחידות אצ"ל. לכך בן גוריון התנגד, מחשש שהאצ"ל מנסה להקים מין צבא בתוך צבא. דבר שהיה מוטה משום שבגין רק רצה לאושש את חיילי האצ"ל מורלית. עצם הגעתה של הספינה הנושאת נשק לחופי ישראל הייתה בעייתית, משום שהיוותה הפרה של החלטת האמברגו של מועצת הביטחון ושל תנאי ההפוגה הראשונה. הגעת הספינה לחופי כפר ויתקין ב-20 ליוני 1948 החלה מלאכת פריקת המטען, בה השתתפו אנשי אצ"ל שקיבלו את פני הספינה ואנשי כפר הדייגים מכמורת. בזמן שעסקו במלאכה נועדה הפגישה השבועית של הממשלה, שם הוחלט שיש לפרוק את הספינה מנשקה ולהכניע את בגין ללא תנאי. הוחלט שאם יהיה צורך יש להשתמש בכוח בשביל להכניע את האצ"ל ולהחרים את האונייה ונשקה. המשימה הוטלה על חטיבת אלכסנדרוני בפיקודו של דן אבן. לאחר הפקודה, חטיבת אלכסנדרוני כיתרה את כפר ויתקין ודרשה כניעה מלאה ופירוק מנשק. האולטימטום היה מעליב ומשפיל, ובמיוחד הדרישה להעביר תשובה תוך 10 דקות. בגין סירב להיענות והחלה התנגשות בין הצדדים. בכדי למנוע שפיכות דמים היו ניסיונות משא ומתן, ובסופו של דבר הוחלט שכל הנשק שבחוף יועבר לצה"ל. בינתיים בגין עלה על הספינה וזו הפליגה עם יתרת הנשק לתל אביב. בהתנגשות זו נהרגו 6 לוחמי אצ"ל ו2 לוחמי צה"ל. לקראת הגעתה של הספינה לתל אביב הורה בן גוריון ליגאל ידין, קצין המבצעים של צה"ל, להכניע את אלטלנה בכוח הזרוע. לשם כך נשלחו כוחות רבים. על החוף התפתחו חילופי אש בין צה"ל לאצ"ל והיו הפגזות לעבר הספינה. בספינה הורה בגין לא להשיב אש מחשש למלחמת אחים. בסופו של דבר אחד הפגזים פגע בספינה והיא עלתה באש. מחשש שהאש תגיע לחומר נפץ שבספינה הורה רב חובל לנטישה והעלה דגל לבן, אך הירי לא פסק. בגין היה מאחרוני הנוטשים לאחר שכל הפצועים כבר ירדו מהספינה. בקרב זה נהרגו עוד 10 לוחמי אצ"ל ולוחם צה"ל אחד. לאחר הפרשה, בעקבות הפרשה נעצרו כ-200 אנשי אצ"ל, רובם לזמן קצר חוץ מכמה מנהיגי האצ"ל שנכלאו לכמה חודשים. בנוסף, יחידות האצ"ל פורקו ופוזרו בצה"ל. לאחר הפרשה המניעים של בן גוריון ובגין פורשו לשני הצדדים, כל אחד האם רצה לחזק את מעמדו ומניעים תמימים יותר של המנהיגים שלא נועדו לפגוע באחד הצדדים. במשך שנה שברי הספינה העלו חלודה מול חופי תל אביב, עד שבסוף הוחלט לפנות אותה. המחלוקת סביב הפרשה מעוררת עד היום פולמוס רב. עדות רבין. איש מבוגר אחד, מאבד שליטה וצועק, למה אתם יורים ביהודים? למה ביהודים? אני משיב, כשיהודים יפסיקו לירות בנו, נפסיק לירות ביהודים. יהודים יורים ביהודים, שעות ארוכות. יהודים נפגעים ונהרגים, מכדוריהם של יהודים אחרים. והפוגה שבין מערכה אחת מלחמת העצמאות לבין המערכות הבאות, כאשר חשיבותו של כל לוחם בודד לא תסולא בפז.